חזרתם אלינו לעין צרה, נהריה מאמינה עדיין, אבל איזה חסימה של תומסון. גלבוע במתפרצת שלושה, שניים, זיו, הכדור מתבלבל לו בין הידיים, ועכשיו יהיו נקודות ראשונות של תימור, לא ממש לא! איזו חסימה של תומסון! השיא החסימות הוא 17, קודם כל החסימה של המשחק, זה בשבילי מהלך המשחק, הספיריט של גלבוע, תראה הירידה המטורפת של תומסון להגנה והחסימה נ... סוף שעון, בלקסי לוקח את זה על סורקין, צ'ובוביץ' עם עזרה טובה. עכשיו דאו, איכשהו בן שימו, לא, תומסון חוטף את זה, עד שכבר מכבי חיפה עושה עצירה בהגנה. אריס מסתבך, תומסון בא ופשוט לוקח לו את הכדור, עכשיו יתרון מספרי מכל כיוון, ארצי פנימה וארצי מסיים. פלויד. אנחנו בתוך שתי הדקות האחרונות של המשחק הזה, קרב הבלתי מנוסחות של העונה. תומסון, סל ועבירה! איזה סל של ג'ון תומסון! פלויד עם כדור חוזר, גלבוע גליל מנסה לרוץ, הנה בא תומסון, טס את המגרש, תומסון לעוד שתיים! יש לו את זה, טיימאוט! סל גדול, סל גדול של תומסון! אייזנדורף בשנייה האחרונה מחטיא. עכשיו תומסון יוצא עם זה קדימה, פלויד מצטרף אליו, מאחורי הגב, הנה פלויד מסיים עם אדם, מתפרצת מושלמת של גלבוע גליל. והנה הכדור של רוברטו מנדוסה, קובינס, מנדוסה עובר, לא לוקח את הזריקה, המסירה הזאת לא מספיק טובה, תומסון לוקח את זה, שלושה על שניים, תומסון אומר, רגע, אפשר לבד, עושה את זה. אז בגרסה הקודמת של מכבי תל אביב במשחקים מקומיים, למשל בדרבי בגביע, תומסון תופר שלושה. בתחילת המהלך, הרגע, אנחנו הולכים להתקפה? אוקיי, התקפת השלושה של תומסון. בזווית ההפוכה מה שנקרא, אבל בגלל ש... וקשה להשתלט על כזה כדור. בגלל שהיה חילו, הנה היה לי הוא. בצד השני! הנה היתרון של גלבוע גליל! עם ה-exclamation point הזה, כמו שאומרים באנגלית. ברגע שאתה עושה את האדפטציה, אתה לומד ללכת אחרת, לרוץ אחרת. והולך לו לא רע, הוא הולך ורץ יפה. איזה שלשה שנכנסת עכשיו! ואמרנו, הקרמה משתנה והצ'קרות נפתחות. תכף מסתיימת לה מחצית עוד 6 שניות, 5 שניות, 4 שניות, תומסון מגיע לתוך הטבעת, שם 2 על הבאזר ושולח את הקבוצות להפסקה עם 5 הפרש בלבד. גלילי התעשתה טיפה, עיצבה את המשחק שלה, איבדה פחות כדורים, הלכה פנימה, בין אם בחדירה. תומסון מול ווקמן וחולות לא נעבה אתגר בכלל בטריטוריה הזאת, אני רוצה להזכיר לך. תומסון פרסר יבוא ממנו, עוד 3 שניות לזרוק, תומסון יגיע לטבעת, יניח לה קליל קליל. בני כבר כדור שוב אצלו, תומסון לעוד 2, אולי אפילו 3. ארבע דקות וחצי של התמודדות מאחורינו, דוברת בורח לו ותומסון הולך כל הדרך אל הפקלים. חוסר ריכוז על האנדורף, הכדור אף. תומסון לגלבוע גליל, עוצר, רוצה שלשה, יש לו! טיים אאוט הרצליה! תומסון עם 6 שניות על שון הזריקות, מקבל את סטול מולו. תומסון עם הקרוס אובר, תומסון עם השלשה, תומסון מדייק ויש גם עבירה. וואו, וואו, וואו. לא ממהר פה בשביל 2 for 1. מרים תומסון, מדויק. פסק מנצ'רופולוס. אבל לעוד חטיפה ועכשיו זהו סיגר שנחסם על ידי תומסון. וואו, וואו. אוקיי, יכול היה למסור, הנה הוא מתעכב. מאבד את הכדור, אבל למזלו הוא מתקן בחסימה נהדרת. הפקיר את הפינה לחלוטין, אבישי גורדון לא אהב את זה. תומסון רוצה להחזיר בשלשה, תומסון מחזיר. זה פסק זמן של יונתן אלון.
קצת תקועה, גלבוע מגיעה לסוף השעון, אז תומאסון צריך לעשות את זה לבד מול זלמנסון, עם הסטפבק לשתיים, יש לי. כן, חילוף בסוף שעון. עם פניני, עם סוקולובסקי שנחסם על ידי פלויד, והנה ההזדמנות של גיל בני, נותן כדור נהדר לתומאסון, הוא כבר יודע לסיים כמו שצריך, ואתה יודע מה, יוצאת פה בזול גלבוע גליל. שניידרמן מולו, אין עבירות לתת כמובן, תומאסון לוקח את זה שמאלה, תומאסון מניח בעצמו את עליה, וסוגר את הרבע השלישי ביתרון 20 לגלבוע גליל. סוף סוף תומאסון כנראה לא היה לו 24 שניות, אז ב-10 שניות הוא עושה הרבה דברים יותר טובים. וגלבוע בחמש דקות האחרונות, בלי בלקשיר, בלי תחזיב, עושה את הריצה שלה. ושוב יורד לאותיות. למיסמאץ' לתומאסון על בלאט, ועכשיו זה כבר יכול להיות שווה 3 נקודות. ואז הוא הוציא את זה בחזרה החוצה, וכאן החיתוך של בלק שהוא חיתוך בינוני, אבל לא משנה, עדיין תומאסון הגיע לזרקה. מסירה רעה מאוד, סוקולובסקי קורא אותה, וחולון יכולה להוביל עכשיו, זה 2-1 לפרדריק בורדיאן! איזו חסימה! חולון הגיע מאיזושהי פרובוקציה ובלגן. עכשיו הניצות של חולון מגיע, שהעובדה שחולון משחק את כדורסה. אומרים להם, זה בסדר וחוקי. עכשיו אין יותר מדי זמן, זה מה שתקבוע גליל, יש 5 שניות. תומאסון אל טורין, תומאסון מגיע עד הטבעת, עד הבאזל. מקפיל לרגע את הנטר ומריץ את הזריקה. פסק זמן של פרופולוס. עוד טיימאוט. 10 נקודות, ללא החטאה מכל הטווחים, תומאסון משתלט פה על העסק. ראית, אחרי שלשה אחת כבר אנטר לא יכול לתת לו לזרוק, אז עם חצי הטיה אנטר יוצא אליו. לא מצליחים לנסור פנימה, 5 שניות להתקפה, מול זוסמן. עבודה טובה של זוסמן, סוגר לו שם את הנתיב בלי עבירה, ייקח את זה עד הסוף, מוריד את זה.